איך מחלה ביולוגית מתועדת הפכה למקרה של היסטריה? 1955, לונדון. כמה מאות אנשי צוות רפואי בבית החולים רויאל פרי קרסו בבת אחת בעקבות זיהום. רובן היו אחיות. רופא בשם דוקטור מלווין רמזי חקר אותם. הוא קרא למחלה ME, מיאלג'יק אנצפלומיאליטיס. בנוסף, הוא תיעד ממצא שיגדיר את המחלה לתמיד. מאמץ רגיל גורם לקריסה שנמשכת ימים. היום אנחנו קוראים לזה Post-Exertional Malaise, או בקצרה PEM. דמיינו שקמתם בבוקר אחרי מחלה קלה, אולי שפעת, ופתאום מאמצים קלים גוררים ימים במיטה. זאת המחלה ME/CFS. בעקבות הממצאים של רמזי, ארגון הבריאות העולמי מכיר ב-ME כמחלה נוירולוגית. אז איך המחלה הביולוגית ME הפכה למקרה של היסטריה? בשנת 1970 קורה מהפך. פסיכיאטר בכיר ועמיתיו פרסמו בירחון היוקרתי BMJ מאמר ובו הם קבעו: מדובר בהיסטריה המונית. כל זה ללא בדיקה פיזית של מטופל אחד. הנימוק העיקרי שלהם היה שרוב המטופלות הן נשים, ומאותו רגע העולם התפצל. מצד אחד, מחנה ה-ME, שנדבק לראיות הביולוגיות ולדיווחים של המטופלים. מהצד השני, מחנה שבחר בפתרון קל לבעיה מאוד מורכבת. הם הגדירו אותה כהיסטריה ותו לא. הם שכנעו רבים מהממסד הרפואי והובילו לגז לייטינג מערכתי שהשתיק דורות של חולים וחולות ונמשך עד היום. אז מה קרה כשהמחלה התפרצה בארצות הברית? תעקבו לחלק הבא.